אחת השאלות הכי קשות שעומדות לאדם על הפרק בחיים שלו זו שאלת המילניום, שאלת השאלות. איך אני בשר ודם יציר חומר, שמים אותי כמו בשר תותחים מול יצר הרע מלומד מלחמה, מלך זקן וכסיל ומלאך, ואני בשר ודם, מה ההיגיון, מה הסיכוי, איך זה לכאורה לא פייר. המדינה הזאת שנקראת פרס, אבא שלי שיהיה בריא גדל שם, אומר לי, אדוני, פה כל המדינה זה לא רחוב, אתה לא מבין את הגודל, זה מטורף. רבותיי, וזה כולם שם מוסלמים מטורפים. אתם יודעים, הם כבר בשלב האחרון, הם אומרים שתוך חודש יש להם כבר פצצת, שתי פצצות אטום. מי ישמור עלינו? צה"ל? לא ינו ולא ישן שומר ישראל. מבחינת היגיון, רבותיי, גם עם ישראל אין לו סיכוי שנייה להיות על אדמה. שנייה. שנייה הגזמתי. ואתם יודעים, אין עם שיש לו שונאים כל כך רבים כמונו. ומהרסייך ומחריבייך ממחצהו, לא רק מבחוץ, גם מבית. לא ערבים רק שבתוך המדינה פה, שיש לך פה גיס חמישי, אלא גם מלא שמאלנים ששונאים את עצמם ואותנו ביחד. רבותיי, לחיות בכל הקונפליקט הזה זה משהו שהוא לא הגיוני בכלל. ומי בכל זאת שומר? הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא שולח את גדעון למלחמה, הוא אומר לו, שמע, יש לך יותר מדי חיילים, תוריד! תוריד, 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 מה תוריד? כשלא יגידו שבגלל החיילים ניצחנו, שיראו שזה נס. הקדוש ברוך הוא רוצה שבני האדם בעולם, כולם יכירו וידעו כל שבט דבן, שמי שעושה מלחמות זה הוא, ומי ששומר זה הוא. אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו בונה בו. תדע לך דבר אחד, אמר דוד המלך, אם השם לא בונה בית, אם הוא לא נותן סייעתא דשמיא בבניית הבית לפועלים, לבנאים, או אם השם לא יבנה בית, בית זה הבית, זה בני זוג שמתחתנים, אם השם לא נותן להם סייעתא דשמיא להצליח, סב עמלו בונה בו. לפני כל הפטנטים שאתה עושה, בשביל להצליח, תתפלל. השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. תשמור עד מחר. אם אין לך שומר, אותו שומר שהוא לא ינוב לראשון שומר ישראל, חבל על הזמן שלך. תעשה את כל המערכות ואת כל העניינים ותדע לך, פתאום תראה איזה פיקשוש אחד קטן שפירק את הכל. במה אתה מאמין? בזה? ובבורא יתברך. מי ששם עיניו ומבטחו במי שהיה והיה ואמר והיה העולם, התוצאה היא לא מאחרת להגיע. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני מבטחו. אוטומטית. אתה בוטח בי? אני עוזר לך. רבותיי, לדעת, כל אחד צריך להאמין ולדעת באמונה שלמה, אני לא יכול מול היצר הרע. לא אני ולא הצדיק הכי גדול. אז איך הצדיק הכי גדול בכל זאת ניצח? ואיך הצדיקים מצליחים? יש להם סייעתא דשמיא. למה הם עושים סייעתא דשמיא? כי הם מבקשים אותם מהקדוש ברוך הוא. הם מבקשים מהשם שיעזור להם. מבחינת שכל, אין לנו סיכוי אחד במיליון להצליח בניצחון הנורא הזה, בפרט בדור המטורף הזה. אנחנו רוצים, רבותיי, בדור, וואו, מה הולך, מה הולך, איזה ניסיונות, איזה קשיים, איזה מדיה, איזה... רבותיי, היום אדם עושה עבירה בלחיצת כפתור, היום הכל קל, הכל נגיש, בשנייה אדם נמצא בעבירה הכי, בעומק הסדרה אחר. לפני שנים, כשאני הייתי ילד, בן אדם שרצה לחטוא, צריך לעשות פעולות רבות, אולי, כולי ואולי. בנות ישראל אפילו חילונות היו צנועות. איך היו מתלבשות? איך היו מתלבשות חילוניות בזמנו? מי הייתה מעיזה ללכת בחלומות בלילה? איפה ראית קעקועים כשאני הייתי ילד? בחלומות בלילה. אחד למיליון. עגילים. כל הדברים האלה שהיום זה... בן אדם שהיה רוצה להתחיל עם אישה, להתחיל עם בחורה, היה צריך אומץ. והיה סיכוי גדול שאתה מקבל מן הסתירה גם. למה הבנות היו, תלך כאפה, איך, כאילו איך אתה מעיז? היה להם כבוד עצמי, היום היא מתחילה איתך. העולם משתגע לגמרי, היום לחיצת כפתור, אדם בתוך העבירה בשנייה, שנייה, שנייה. בר מינן בפנויה, באשת איש, בר מינן, מה שהולך. משימות קשים,
מלחמת עולם. איך אפשר לעמוד בכל אלו? איך אפשר לעמוד בכל אלו? רבותיי, כי תצא למלחמה על אויביך. צריך לצאת לקרב. לצאת פירושו של דבר, לצאת. לאן לצאת? מהי נקראת יציאה למלחמה? רבותיי, אנשים שואלים אותי, אמרתי להם את זה גם יום שלישי בשיעור ביהוד. אנשים שואלים, תגיד, אני לא מרגיש אלו. לא מרגיש אלו. מה לעשות? ממה אתה רוצה להרגיש אלול? מהחדשות שאתה רואה בלילה בערבית? מהסרט שראית, מהכדורגל, ממה? אותה אם אדם לא יעשה שינוי בעצמו כדי להרגיש את אלול, לא ירגיש אלול. שואל אתכם שאלה, תראו לעצמכם שעכשיו ראש השנה ואנחנו חושבים פה, והכל רגיל, אין מפות לבנות, אין כלום, אף אחד לא יתלבש לכבוד החג, לא יכין אוכל. אתה מרגיש ראש השנה, אני שואל אותך? ראש השנה? מרגיש לא. בשביל להרגיש חג, צריך להתכונן. להרגיש שבת, צריך להתכונן לשבת. לקראת שבת לכוון אלך, לך דודי לקראת קלה, איך אתה בא לקלה? ראיתם פעם אחד מגיע, מתחתן היום בלילה? איפה החתן? הוא עד תשאל, יושן. מה? אחי בבית, הלו, אתה מתחתן היום. בא עם נעלי אצבע, ג'ינס, חוצה פתוחה, כולו מסריח מהעבודה, שלא, אני החתן. אתה חתן, אתה חסן מלך מרוקו, יא מדרוג. לך! איזה חתן זה? ככה חתן מה? חתן מכין את עצמו, כלה מכינה את עצמה. כל אחד בא בהתרגשות. אתה רוצה להשיג אלול? התכוננת אליו? מה אתה עושה? יצאת כי תצא. אני תמיד אומר בדרך רמז, כי זה בגימטריה 30. 30 יום של חודש אלול, אח שלי, אתה רוצה להרגיש אלול? תצא, תצא מהשגרה. אח שלי, זה לא אותו דבר. אני לקראת משפט, אני לקראת המלכת מלך, אני הולך לעבוד את השם יתברך בחודש הזה, מה שלא עשיתי כל השנה כולה. אני הולך להתפלל אחרת, אני מכוון בתפילה אחרת, אני מברך על מה שאני אוכל אחרת, ברכה אחרונה אחרת, ברכת המזון אחרת, נטילת ידיים אחרת. אני מברך ולא מברך ברוך אתה חלם בלי חלומות הפעם. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אני רוצה לחיות את ההלכה. מה, העיקר לזרוק מילים? אני רוצה לחיות את הדין, מה שהתורה אומרת, מה שההלכה אומרת. אני עוד מעט מתקרב לחג סוכות, לראש השנה. אנחנו יושבים פה לפני השיעור, נותנים הלכות. הוא ניגש לחג, הוא לא יודע הלכה כצורתה, הלכה אחת. הוא נכנס לסוכה, הוא לא יודע, הוא יושב בסוכה פסולה, הוא מברך ברכה לשב בסוכה, לא די שהוא יושב ואוכל בלי סוכה, כי הסוכה פסולה, ברכותיו על הסוכה ברכה לבטלה. דוגמה פשוטה אני אתן. אדם לוקח סוכה לנצח. היום יש סוכה לנצח, סכך לנצח, חוץ מבן אדם לנצח, הכל של הנצח. כולם לנצח, אבל בן אדם הולך. אז מה זה שווה? הסוכה נשארה והוא מת. איפה בעל הבית? איננו. יש סוכה, אין בעל הבית. אתה השתגעת, סוכה לנצח, הכל לנצח. אתה לא, אתה לנצח, תגיד לי. אוי, קונים סוכה לנצח. שמים ברזלים, שמים ברזנטים, את היבד שעוטף, שמים שכך, ארום אבסוט, שם קישוטים, שתבח שתמחה להד, זה לי וענבהו. סלח לי. הסוכה שלך, עכשיו, נכון לעכשיו, אתה יודע שהיא פסולה? אה, פסולה. למה אתה אוהב קטרג? סוכה, מה? מה יש לך? חדיים שלך בסוכה שלי, למה אתה קטרג? אח שלי, סוכה פסולה. סוכה שהם סדינים והם זזים ברוח. סוכה שהסדינים זזים ברוח, כל מחיצה שאינה עומדת ברוח מצויה, זה לא מחיצה. יוצא שאתה יושב בסוכה עם שכך, בלי מחיצות. המשנה הראשונה במסכת סוכה. סוכה שהיא גבוהה למעלה מסוימה פסולה. מה צריך שיהיה בסוכה, המשנה אומרת? שאין לה שלוש שפנות, פסולה. חמתה מרובה מצילתה, פסולה. רבותיי, סוכה שאין לה שלוש שפנות, היא פסולה. דופן זה מחיצה. מחיצה זה לא בד. בד זז ברוח מצויה, גם אם תקשור אותו חזק שלא יזוז, כתבו הפוסקים שזה פסול. מה צריך לעשות? מחיצה, מינימום מחיצה זה 10 טפחים. 80 סנטימטר. גם אם אדם לצורך העניין ייקח עכשיו מחיצה, כן, ישים גובה של 80 סנטימטר, כן, מחיצה, והסוכה שלו פה פתוחה.
לא שם סדינים אפילו. הוא יושב, רואים אותו אוכל, זה סוכה כשרה לחלוטין. הסוכה לא פשולה. סך הכל 80 סנטימטר, הרב עובד אומר להחמיר, לעשות מחזון איש בצווה של סדורי, אתה עושה מטר. עדיין, אני יושב, רואים אותי. לא שמתי סדינים. סדינים זה לא דין. זה הידור, זה הידור, זה ליופי, זה אלי ואנבר. אני יכול מצד הדין לשים גם דיקט בגובה מטר, או 80 אפילו גם יוצא ידי חובה, ואני יושב בסוכה, ווואלה, אני יוצא ידי חובה. מאידך הוא עשה ברזן, סגר הכל, ושם קישוטים, והוא יושב בסוכה פסולה. אז מה צריך לעשות? צריך לשים למטה בסוכה דיקט, או קרטון חזק, או צריך לעשות חוטי לבוד. מה זה חוטי לבוד? מה אתה מדבר הרב ביידיש? לבוד בראשו של דבר זה אחד משיעורים חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני. שיעורים, כל השיעורים של התורה זה מלכה משה מסיני. כזית, כל החילות שזה כזית, וכביצה, כל השיעורים זה מזה, שיעור מקווה, 40 סיעה, הכל זה מדי, הלכה למשה מסיני. ואחד השיעור, דברים של מחיצין, של מחיצות, מי זה? מחיצה, פירושו של דבר, שזה מחיצה של סוכה וגם מחיצות לעניין שבת. אז אני מדבר על מחיצה, יש אחד מהדינים שנקרא לבוד, או דופן עקומה, או פיק תקרא יורד וסותם, או מה שנקרא גודסיק מחיצתה, או גודחית מחיצתה. אני לא אכנס עכשיו לכל הדינים הללו, אבל כשמדבר על לבוד, פירושו של דבר שיש לי פסים, או שתי, או ערב, זה לא משנה, או שהם כך, או שהם כך, והמרחק בין עץ לעץ, הוא פחות משלושה טפחים, זה נקרא כאילו זה סגור. זאת אומרת שאם אני לוקח עכשיו מהרצפה מרחק של פחות מ-24 סנטימטר, 24 זה לא טוב, זה ברצה מתורת לבוד, 23 סנטימטר. מהרצפה עד החוט הראשון, וזה מקיף את כל הסוכה, אחד. עוד פעם, מהחוט הזה עוד אחד מעליו, פחות מ-24. עוד פעם אני עולה. עד שהגעתי לגובה מטר, זה נקרא שיש לי שלוש מחיצות. אבל עוד פעם, יש פה בעיה. אנשים אומרים, כן, יש לי חוטי לבוד, קיבלתי בסוכה לנצח. קניתי סוכה לנצח, הביאו גם לבוד לנצח. יופי. אתם יודעים שאני בעצמי בדקתי את הסוכות הללו, ורבותיי, גיליתי משהו עצוב מאוד. יש כאלה שבין לבוד ללבוד 30 סנטימטר, פסול, זה לא לבוד. יש 28, יש 26, לא שווה גרוש. אל תאמין להם, תבדוק. אז מה שאנשים עושים? קושרים חוט. קושר, הולך, קושר, הוא מודד את זה עם סנטימטר. אבל איך הוא קשר? הוא סיבב את זה מסביב לעמוד, הוא עבר לבא והוא סיבב שוב. מה שקורה, בא ילד נשען על זה, הוריד את זה למטה. אוטומטית זה ירד למטה, זה התרחק מהעליון. אין לבוד סוכה פסולה. ברוך אתה השם וכל חמש רגישה וצוותם יושב בסוכה. ברוך הנה בתנה. ישבת בסוכה? אכלת בלי סוכה. פטנט, מה אני עושה? תן לי עצה. עצה פשוטה. או שתקנה. רבותיי, יש בחנויות של הטמבור כזה רשת ששמים על החלונות מפלסטיק שיש לה ריבועים. אתם מכירים? צבע ירוק בדרך כלל. זה גם כן, אם אתה שם אותו, זה מצוין, זה כמו לבוד. יש פטנטים לעשות, יש לי עוד פטנט, מי שרוצה, יכול לעשות, פטנט מצוין. בדרך כלל, למה החוט יורד? כי אין לו משהו קבוע. אני אמרתי, תיקח את הברזלים של הסוכה, שתעמיד אותם אחד מול השני, כשהם עדיין לא חיברת אותם, ותמדוד 23 סנטימטר, תקדח חור, מקצה לקצה, דוח. גם בברזל השני, גם בשלישי, גם ברביעי, גם בחמישי, עכשיו החוטים, ואתה עושה את זה במרחקים, שאתה יודע, מטר. עכשיו החוטים יעברו בתוך החורים. פה גם אם מישהו ינסה להזיז אותם, הוא לא יוכל, כי הם נמצאים במקום שלהם. אני רק נותן דוגמה פשוטה, אבל אתה בשנייה אתה יכול לחשוב שאתה עושה מצווה, אתה פשוט לא עושה אותה. למה? כי אתה לא לומד הלכות. אין בור ירי חטא ולא עם הארץ חסיד. אז בחודש אלול אני רוצה ללמוד את ההלכה, אני רוצה לדעת איך עושים סוכה, אני רוצה לדעת איך מנענים ארבע מינים, אני רוצה לדעת איך קושרים לולב, האם מותר לקשור את הלולב ביום טוב, או יש בזה בעיה של קושר בשבת או ביום טוב. בוא נה, אני רוצה לדעת את ההלכות. מה אני אומר? נכנס לסוכה. מתי צריך לברך לשב בסוכה ומתי לא? האם על פתיתים, במשקל של 230 גרם או 180 כבר, אני צריך לברך לשב בסוכה? התשובה הרב עונה, כן. מה? פתיתים? לא שמעתי. אולי תתחיל לשמוע, תוציא את הדון הגמי האוזניים. אם היית בא לשיעור, היית יודע. יש מלא דינים, מלא הלכות בלי סוף. רבותיי, ראש השנה, כיפור, חג סוכות, הסוכה עצמה, ארבעת המינים, דיני אכילה בסוכה, שינה בסוכה. כמה דינים? מי שלא ילמד, אין סיכוי בעולם שידע. רבותיי, מי שנכנס לחודש אלול עם הכנה, כי תצא, אין, יוצאים מהשגרה, אני הולך להתפלל בבית הכנסת, אני מגיע קצת קודם, אני רוצה לקרוא פתח על יום הנביא, זכור לטוב, בני התפילה.
לפתוח את הלב. אני רוצה להיות מישהו אחר, בואי נה, זה לא ייתכן שאני אבוא לחודש אלול רגיל ואני אגיד, אני לא מרגיש אלול. הוא בא לחתונה, לא יתלבש, לא יתקלח, החתן, אני לא מרגיש חתונה. אתה מטורף, אתה בן אדם נורמלי, התכוננת לחתונה, אני לא מרגיש שבת, התכוננת לשבת. תדע לך איך שאתה מכין את השבחה לשבת, איך השבת מכינה את עצמה אליך. שם צלחה על יד ימיניך. התכוננת לשבת? השבת תאיר לך חזרה אותו דבר. אתה לא יכול ליפול על השבת ולצפות שהשבת תאיר לך בחלומות בלילה. אין דבר כזה. אדם ששר על שולחן שבת, אדם הלך למקווה ביום שישי, שר הוא הכין עשר לאשתו בהכנות לשבת, יש מצווה גם על הבעל להתכונן לשבת, רב המלאך שיבוטה, מרן בשולחן ערוך כותב, אל יאמר אדם אני איש גדול, ולא מתאים לי להתעסק בדברים הללו, שעשו את זה המשרתים. אומר מרן, תדע לך הגדולה שלך זה שאתה תתכונן לכבוד שבת ואתה תכין, ואפילו גדולים שבישראל, גדולי האמוראים היו מכינים, גדולי התנאים היו מכינים לכבוד שבת. אם כל זה שאלה הם שרתים והם אנשים גדולים, הם בעצמם תרחו לכבוד שבת. אז תעשה. רבת אדם יתשפילנו. לא, זה לא מתאים לי, אני לא עושה. מה אתה לא עושה? תעשה. זה דבר עצום. בשבת עצמה אתה גם לומד תורה. אתה שר שירי שבת על השולחן, אתה לומד דברי תורה על השולחן. אתה יושב קורא תהילים קצת בשבת, אתה לומד קצת בשבת. בואי נה, זה עולם אחר. יש כאלה אצלהם השבת מסתכמת באכילה ושינה. אלא איזה אוכל קניתי לשבת, איזה פיצורים, איזה עוגות, איזה גלידות. בסדר, בזה שבת מסתכמת. מה אחר כך? והמן נופל על המיטה. הוא יושב, כזה קומפרסור, אתה רואה שם, אתה לא מאמין. הבטן שלו קורבן עונה ויורד. זה השבת שלך? מחר בבוקר? קם לתפילה, לא קם לתפילה, לשליש ולרביע, לא שמענו, קם. בצהריים, יושן, מי אחרי החמין, עד מוצאי שבת ועד בכלל. קם ישר להבדלה. בזמן שהוא כבר לא מבדיל בין קודש לחול, הוא לא מבדיל אפילו בין ישראל לעמים, הוא קם כולו קרי הכביש, ועכשיו הוא עושה הבדלה. אי אפשר להבדיל בינך לבין העמים. תראה איך אתה נראה, כמו גוי, ככה נראה בן אדם יהודי, זה צורה של שבת. אותה, אם אתה לא תתכונן לשבת, השבת לא תהיה לך בחיים שלך. להרגיש אלול ולהרגיש חג, צריך להתכונן לקראתו. ובשביל זה גם תראו שפעם הרגשנו את החגים הרבה יותר. כי פעם היו מתכוננים לחגים הרבה יותר מהיום. היום הכל, תזמין, סוכה לנצח. שאני הייתי ילד דבר כזה סוכה לנצח, היית מקבל פטיש בראש לנצח מאבא שלך. יאללה, תבנה סוכה, מה אתה בבל תמוע? היית עובד, היית חש, סוכה, היינו שמים עצי קליפטוס, היה ריח של קליפטוס בסוכה, היית מתעלף. אבל איזה הרגשה הייתה לפסח? ביסלי בפסח? ביסלי קשה לפסח, ואפלות שירים לפסח. יום אחד באתי לבסח, כמעט תעלפתי. היה הזכרה של מישהו, רואה באפלות על השולחן. מה אנשים השתגעו בו? מישהו, תגיד לי, מי זה בעל? זה מישהו קראי, חילוני, אינדיאני. אני למה? אמרתי לו באפלות, זה קשר לפסח. שאנחנו היינו ילדים, רבותי, אמא שלנו, לא, אמא שלי לא הרשתה לנו בפסח, לשתות קולה בחיים, משקעות בפסח, חוץ ממים אין. אצלנו בבית זה פרסים, פרסים בפסח לא אוכלים מאכלי חלב. אתם יודעים, היה לנו בפסח שתי הקיורים נהיים בשרים. אין גבינה, אין חמאה, אין כלום, אין מעדנים, אין כלום, זה מה יש. לא היה במבה, לא היה כלום. כשאנחנו היינו ילדים רבותי פסח, זה היה הכל בבית. אם לפני פסח כבר חודש הרגשת את הריח באוויר, הייתה קולה, אין דבר כזה לקנות פיצוחים בחוץ, יכול להיות בלילה. קולה בבית את האגוזים, קולה בבית את הגרעינים, קולה בבית, וכולם עוזרים, כולם יושבים קלפים פולים, קלפים שועית, אפונה, קלפים, כל הזמן עובדים, הם נותנים לנו בונדוק. היום אתה אומר לילד, בונדוק? מה זה, כלב בונדוק? מה זה בונדוק? הוא לא יודע מה זה בונדוק. הוא ראה פעם בונדוק בחיים שלו? אנחנו קיבלנו אותו עם הקליפה, היינו שוברים אותם אחד אחד. מי היה דבר כזה? דברים כלופים? לא היה שום דבר כלוף, בוטנים, היה בתוך התרמין שלהם, כלף תוכל. היום הכל כלוף, אפילו המוח כלוף, הכל כלוף. הכל כלוף, הכל מוכן. אל תתרח חס ושלום, אל תזוז, שלא תמות. בואי נה, היו עובדים, היה עולם, היה תכונה, היה שטח, היה פעולה. הרגשת את העולם. היום רבותיי, הכל נאבד. אתה רוצה להצליח בחיים שלך? אל תפחד מהעבודה, כי תצא למלחמה. אנשים מפחדים מהמלחמה, פחד לצאת.
תפסיק, יאללה, יחפה לרוח, הוא הולך למות, תצא. אל תפחד, בן אדם, צא לדרך, צא, קום להתפלל, קשה לי, קל לי. בטח איך שאתה קם בבוקר, צריך להגיד לך, בואי נה, איזה מיטה, איזה כיף לי, שיון עכשיו. וואו, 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 מיטה. אח שלי, תזכור דבר אחד. תזכור דבר אחד. חפץ חיים, עליו השלום. היה זקן כבר. היה זקן והיה חלש. הוא לא פה, זה אירופה. שם אתה צעיר, אתה יוצא החוצה, אתה נהיה זקן מהקור. אתה יודע, כל העצמות שלך נעצרות. אתה נהיה כמו, זהו, לא זה, זה כמו רובוט. תאר לך זקן שבכלל קר לו כל הזמן. אתם מכירים את הזקנים שכל הזמן קר להם? אז הגוף שלו כבר לא עובד טוב, אז אין אנרגיות, אז הוא קר לו כל הזמן. תאר לעצמך, אתה יוצא לקור של אירופה, שאתה זקן, היא מלא. חפץ חיים מספר שבאתי לקום בבוקר לתפילה, יצר רבה אליי ואומר לי, רבי ישראל מאיר, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, שזה דבר איתו, ויודע שאתה זקן. אתה כזה מוקדם כבר דקה, שלוש וארבע וחצי בבוקר, תשען, זה פיקוח נפש. זה חמור מאוד. פיקוח נפש דוחה שבת. כל שכן תפילה, דרבנן. תשען, מה כבר קמת כזה מוקדם בבוקר? אמר חפץ חיים, אמרתי ליצר, תראה, אתה הרבה יותר זקן ממני, אתה כבר עם בריאת עולם וכבר קמת? תראה, אני אקום, אני אחסה אותך, תמשיך לישון ואני הולך להתפלל. הוא אומר, קמתי, כיסיתי אותו והלכתי להתפלל. אתם שומעים? אדם בא לקום בבוקר מהמיטה החמה, איך אני אקום? אני עייף. אני עייף, אני רוצה לישון. אני אשאל אתכם שאלה. יצר רע הוא חבר שלך או אויב שלך? שאלה פשוטה. אבל הוא נראה כמו חבר, הוא מדבר איתי בדאגה. רבותיי, תדעו לכם, התורה אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך. למה התורה צריכה להגיד, כי תצא למלחמה על אויביך? מה, אני יודע שיוצאים מלחמה עם אויב? למה למלחמה יוצאים עם חברים? בטח עם אויב. אומרים חז"ל, תדע לך, אתה צריך להבין שהוא האויב שלך. אם אתה תבין שהוא אויב, אם אתה תבין שהוא שונא, הלוואי שמדינת ישראל כבר הבינו את זה. שיבינו באמת מי האויבים שלהם. אצלהם אויב, אוהב נהפך להם לאויב. הם נלחמים בחרדים ומעלים את המחבלים. מטורף! תגיד לי! לא, לא, לא. במחבל אסור לראות. אז מה, לעשות לו מסאג'? אולי לגרד לו קצת בגב, אולי מגרד לו. מה לעשות לו? אולי נזרוק עליו סוכריות, מה אתם אומרים? אולי נעשה לו ככה, מה אתם אומרים? מהמחבל! אסור לראות שנאמר אל תירא ישראל. תגיד, השתגענו? מה אתה רוצה לעשות עם מחבל? מחבל הורגים. מה התורה ואומרת? כי תצא למלחמה על אויביך. לפני שאתה יוצא למלחמה תדע קודם כל מול אתה, מול מי אתה יוצא למלחמה. עם מי אני יוצא ללחם? עם אויב. אתם יודעים מה זה אויב? אויב זה אכזר, אויב זה שונא, אויב מבקש רק דבר אחד, את נפשך לקחת, הוא רוצה להרוג אותך. עכשיו תעשה את זה הכי חמור שיכול להיות. הוא רוצה שהילדים שלך יהיו יתומים, הוא רוצה שאשתך תהיה אלמנה, הוא רוצה שההורים שלך יהיו מסכנים, שהבן שלהם משפחה שכולה, הוא רוצה שחברים שלך יהיו מוללים, שחבר שלהם מת. תרחיב את זה כמה שאתה יכול. ועכשיו תשנא אותו בשנאה הכי גדולה, עכשיו צריך להילחם. ואומרים חז"ל, דע לך, אם אתה תיפול בידו, הוא לא ירחם עליך. לכן, אם ייפול בידך, אל תרחם עליו, תהרוג אותו. שמעתם? טוב שבנחשים, רצוץ עצמכו. טוב שבמצרים, הרוג. ככה אמרו חז"ל. לא, לא, שאף אחד לא יחשוב שאני אומר להרוג אנשים. לא, אנחנו לא הורגים. אסור להרוג, לא יהודי ולא ערבי. אסור להרוג בני אדם. להרוג מותר, להרוג קם להורגך, השכם להורגו. אתה יודע שהוא מחבל, הוא בא להרוג אותך, כל הקודם זכה. זה שכן אומרים, תכוון לו לרגליים. לא, תכוון לו לרגליים, ריבונו של עולם, למה לרגליים? בשביל מה יש ראש? שמע השם נתן ראש, שתכוון לרגליים? אני אמרתי, אין לי בעיה שתכוון לרגליים, רק תהפוך אותו. הוא יהיה עם הראש למטה ותכוון לרגליים. עכשיו אני מוכן. עכשיו? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדבר. שונא, רוצח. כשאתה תגדיר את השונא, תדע לך, אתה יכול להילחם. אם לא, אתה בבעיה. למה? אנחנו ישראל רחמנים. לש, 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 לש. אתה עוזב אותו. לש, תלוש. מה אתה רוצה? הוא ביקש.
צריכים להבין, רבותיי, אם אתה לא תגדיר את האויב שלך ותסמן אותו X, זה צריך למות, אל תצא למלחמה. אומרת התורה, רק תדע לך, אם אתה לא תגדיר את היצר כשונא, אין לך סיכוי להצליח. כשהוא אומר לך באוזן, תמשיך לישון, תדע לך, הוא רוצה להרוג אותך. כשהוא אומר לך באוזן, אל תלך לשיעור תורה, הוא רוצה להרוג אותך. כשהוא אומר לך באוזן, בוא למקום של עבירה, תדע לך, הוא רוצה להרוג אותך. לא דואג לך. הוא לא חבר שלך. אתם יודעים, אומרים, משל, למה הדבר דומה? כי מדומה לי שזה הבן ישחי עליו השלום. אומר, משל, למה הדבר דומה? יום על הפטירה שלו, סוכת גם לכל ישראל. אומר, פעם, הכלב ראה חתול. עכשיו, הכלב רוצה להרוג את החתול. החתול ודאי בורח. הכלב ראה שהעדול ברח. מה עושים? אז הכלב למד, כמו הטוקים. יש טוקים, יודעים לעשות הו הו, וגם לעשות מיהו. הוא עושה מיהו, מיהו, חתול שמע מיהו, יצא החוצה והכלב תפס אותו. ולא, עכשיו אני אקרא אותך. עשית מיהו, חשבתי את החתול. אמר לו, תלמד דבר אחד. אם תדע בחיים שלך שתי שפות, תמיד נצח. הוא אומר, יצר יודע שני שפות. שפה אחת בתור שונא, ושפה אחת הוא יודע גם לספר לך כי הוא הכי אוהב שלך. אל תאמין לו. רבותיי, כשאנחנו היינו ילדים, היה כזה קטע שהיו מאוד מפחדים אז ממחבלים. היה מאוד מודעות בארץ בתור ילדים, תיזהרו, אפילו לחם יכול להיות חפץ חשוד. היו באים לנו לבית ספר, מי שזוכר, היו באים לנו לבית ספר ממשמר האזרחי, מהגה, מראים לנו לחם ומראים שבתוכו יש פצצה. מראים לנו, אל תיגע בחפץ חשוד. וגם תיזהר מאנשים ברחוב שאומר לך, בוא קח סוכריה, בוא איתי. הוא יחטוף אותך. הוא יחטוף אותך. גם היום יש הרבה הורים חכמים, מזהירים את הילד. היום יש אנשים ירחם השם, עושים כל מיני מעשים ירחם השם בילדים. לך תוציא אותך כמסריטה הזאת. אל תלך עם כל אדם זר, אל תדבר איתו. סע. אבל הוא מדבר יפה. בטח שהוא מדבר יפה. בטח שהוא מדבר יפה. גם התולעת שיושבת על, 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 על הכרס בתוך המים מדברת יפה לדג. היא נותנת לו לאכול אותה. אבל הוא יודע מה מחכה לו למעלה. תמיד בשביל הצוד, אני רוצה לתפוס עכבר, אני שם לו גבינה מלוכה, אני שם לו גבינה צהובה, אני שם לו שוקולד, אני שם לו במבה, אני יודע שהוא אוהב במבה, אני אשים לו במבה, ואחר כך הוא יקבל בומבה. אבל אין לי מטרה להכין עכברים עכשיו, אני לא פתחתי ארגון צער בעלי חיים לדאוג לעכברים, אני פתחתי ארגון לחסל עכברים. אז מה אני עושה? שם לו עמבה, שם לו במבה, ונותן לו בומבה. זה מה שאני עושה. זאת אומרת, הפיתיון הוא זה שיהרוג אותך. רבותיי, יצר הרע מפתה אותך, תדע לך דבר אחד, הוא רוצה להרוג אותך. הפיתוי הוא רק לקחת אותך ברשת שלו. וזה אחד הבעיות שלנו, אותו בני אדם, שאנחנו רואים בסליחות, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מיצר הרע. שכאלה בשבילם זה כללה. מה יציל אותי מיצר הרע, אז מה אני אעשה? מה, אתה נורמלי? הרסת לי את החיים, אתה נורמלי? זה החבר הכי טוב שלי, אני מת עליו. וואלה, אם הוא איננו, אני מתאבד. מה הוא יעשה בחיים בלי יצר רע? תגידו לי. השם עכשיו לוקח לרחוב, רבותיי, את היצר רע של נשים. מוציא את היצר רע של נשים. אתם יודעים מה קורה ברחוב? כולם הולכים ככה. אין מה לעשות, אחי. מה הם יעשו? אתם יודעים מה זה יצר רע של נשים? אין. הורי אישה זה קורא דיק, כלום. אתם יודעים מה הם עושים? אין להם מה לעשות. הם קופצים מהגג, כולם. אתה רואה אנשים עומדים בתור, זוז, אני ראשון. זוז. הרי אנשים רק קופצים, כמו שקופצים למקווה, כולם קופצים החוצה. מה יש לעשות בעולם? פרסומת לסבון, אישה. פרסומת לשמפו, אישה. פתאום פרסומת לצמיג של אוטו, אישה. מה קשורה אישה לצמיג? תעיין בראשונים. זה לא פשוט, יש בזה, זה לפי הסוד. אין משהו בחלומות שלך שלא תראה פרסומת. מה קשורה אישה לפה? מה זה משנה, מה קשורה? זה ימשוך אותך. וואו, תראה אותה, תקנה. היום בן אדם שרוצה להצליח בעסק שלו בר מינן, הוא לא מביא פקיד, הוא מביא פקידה. ואיך הפקידה הזאת נראית? כמו חווה לפני החטא. היי. אה, מסכן נכנס? היי. היי, זה ממש כואב. היי. הוא עושה ביטוח, עושה הכל. רק להסתכל עליה עוד קצת. למה לא? זה השיטה, לצוד אותך, אח שלי. אתה לא מבין, שלמה המלך אומר, אישה היא מצודים וחרמים. כך כתוב שלמה המלך. הלו, תדע לך דבר אחד. הרחוב בנוי על נהנתנות. הרחוב בנוי על כל מיני דברים, לצוד אותך ולקחת אותך, וזה, הרחוב זה מילה אחת שקוראים לה יצר הרע. אתם יודעים, רבותיי, אנשים סיפרו לי, ברוך השם, לא הייתי ולא רוצה להיות, ולא רוצה גם להריח את הרחוב הזה. אנשים סיפרו לי שאתה נכנס לקזינו,
לא עולה כסף, זה בחינם. עד רבה. אתה יושב, מוזגים לך לשתות בחינם, ויסקי הכי יקר, מביאים לך סיגר קובנה ששווה 100 דולר. תגיד לי, מה הם פריירים? וואלה, הכל בחינם, אחי. אתה תחיל לשחק. אתה תמכור את המכנסיים שלך עוד מעט, חכה. אתה תשלם על הקובנה ועל הג'חנון ועל האימא שלך גם אתה תשלם. אתה תשלם שלא חלמת גם תשלם. את הביטיון שמתי, אני אצוד אותך. אותה יצר הרע רוצה לצוד אותי, אותך, אותנו, לא משנה באיזה רמת יתרה והכי גדול, הוא עדיין מצפה לך בפינה. הוא עדיין מצפה לך בפינה, לעולם אל תאמין אדם בעצמו, לא, לא, אל תאמין בעצמך, עד יום מותך, אין אמונה. תהיה הכי גדול, אתה בדרך לנפילה הכי גדולה חלילה, אם לא תשגיח על עצמך. כי תצא. רבותיי, כי תצא למלחמה. צריכים, אנחנו בעיה שלנו שיש לנו שכחה מאוד מהירה. שאם עכשיו את הדרשה הולכים בביתה, שוכחים. אתם יודעים, פעם מישהו בא לדוקטור, אמרו לו, דוקטור, מה? אני סובל נורא ממחלת השכחה. אמרו, הרופא, כמה זמן אתה סובל מזה? אומר לו, ממה? זה אנחנו בערך. הוא לא זוכר בכלל. אתה מבין? גדחנו אותו דבר. מה הרב אמר בדרשה, אשתך שואל אותך? איזה דרשה. כן, כן, אבל מה הוא אמר? זה מה שהוא אמר, מה היה? לא זוכר, מלא דברים. מה, אתה חושב שאני זוכר הכל? טוב, לא הכל, תגיד משהו. לא יודע, לא זוכר, אבל זה היה חזק מאוד. תגיד לי, איך אשתך תתייחס לסיפור הזה? בוא נה, הבן שלי או שהוא מטומטם, או שהרב שלם לא יודע מה להגיד, כנראה הרב הזה סתם מורח אותם, או שאני לא יודע מה הוא עושה שם, שמה הוא הולך בכלל. אבל אם אתה בא ואתה מספר לה איזה משהו, קצן אפילו, איזה סיפור שהוא שמעת, אפילו בדיחה, אבל צריך לדעת, אני מספר בדיחה. אתם יודעים, פעם מישהו בא לרב, שמע בשיעור שלו בדיחה, התעלף מצחוק, בא הביתה, סיפר לאשתו, אחרי שהוא מסיים את הבדיחה, הוא עושה לנו, בא לו, תצחקי! אתה יכול להגיד לבן אדם, תצחק, תצחקי. זה לא מצחיק. אני מגרש אותך, לא רוצה להיות איתך. בא לרב, הוא רוצה לכתוב לגט. למה אתה רוצה לגט? היא לא אישה. מה זה היא לא אישה? מה היא איש? מה היא מצעד הגאווה? מה זה היא לא אישה? אדוני הרב, זה לא אישה, אתה מוכן לחיות איתה, עזוב אותי. מה לא, מה קרה? אני מספר לה בדיחה, היא לא צוחקת. אתה חייב לכל סיפרת בדיחה, אתמול כולם התעלפו פה? כן. סיפרתי לה אותו דבר, היא לא צחקה. לא, לא, אבטו, זוז רגע, זוז. גברת שמי, אני אספר את הבדיחה. הרב סיפר, היא קה, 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 קה. הרב אומר לו, אתה רואה? זה לא שהיא לא צוחקת בדיחה, אתה לא יודע לספר בדיחה. אתם מכירים את אלה שמספרים לך בדיחה ומסביר לך גם מה לצחוק? אתה מבין? זה בגלל... הרסת את הכולה, אבל מה אתה עושה? זהו, גם לא... אומר לו, לא אתה צריך את לגרש ממנה שהיא לא יודעת להבין בדיחה, היא צריכה להתגרש ממך שאתה לא יודע לספר בדיחה. לך, לך הביתה, אבא, לך! לך! לספר, לדבר, להעביר מסר, לדעת, רבותיי, אני באתי לשיעור, שמעתי, אני צריך לקחת אותו איתי, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אי אפשר לבוא לשיעור יופי. הרמב"ן כותב באיגרת שלו, הרמב"ן, אחד מגדולי הראשונים, רבנו משה בר נחמן, כותב הרמב"ן, רבותיי, תשמעו מילים, אומר הרמב"ן באיגרת שלו, וכאשר תקום מן הספר, למדת? כאשר תקום מן הספר, תראה מה אתה יכול לקיים ממה שלמדת. העיקר קרה, איזה יופי, תראות. מה זה? הוא קורא לעכברים באזור. תגיד, מה עשית? מה למדת? חזק. חזק. ומה כתוב שם? לא, שמה, חזק, פיצץ אותי. מה פיצץ? לא יודע, זה היה חזק. רבותיי, זה לא רציני. אני הבנתי פה בהלכה XYZ מהיום, טאק, נגמר. מה זאת אומרת? זה כתוב בהלכה, זה כתוב פה, פה הוא דיבר על נושא כזה, על כעס, על זה. זהו, אני משתנה. אני מתחיל לקחת את עצמי לידיים. אני מקבל על עצמי שמישהו מרגיז אותי. שתי דקות. רבותיי, בואו תקשיבו משהו שחזל אמרו אותו, והיום, בדיעבד, כמו תמיד, המדע מפגר אחרי חכמים בערך בזה 2000 שנה. גג לילד המפגר. מה? חזל אומרים שמי שמרגיזים אותו, שיחכה כמה שניות. זה ירד לך. הם מסבירים במדע שיש לאדם מוח גדול ומוח קטן. בהתחלה, בשביל זה קוראים לזה גם חרון אף. חרון אף, איך שזה הגיע לפה, פה זה מביא עצבים. אתה מתעצבן. אם אתה מחכה 4 שניות, סופר עד 4-5, וזה מגיע למוח האחורי כבר, אתה כבר לא כועס. זה לא שום תורף. אם אתם נעשו את זה, אתם לא תאמינו.
זה משהו בטורף. אח שלי, אני קיבלתי על עצמי שהם מדברים אליי ומשהו מרגיז אותי. תן ביס, אח שלי, תנשח, תמתין. תרגע, תרגע. אתה תראה שזה כבר משהו אחר לגמרי. דבר שני, תדע לך שמי שכועס, צריך לדבר על כסף, זה מאוד עוזר. זה מאוד עוזר, ששמים כסף, כולם מתעוררים. אמרתי לכם, בתי כנסת, אתם יכולים לראות אנשים, יש בתי כנסת, אתה יכול לראות שזה, אם אתה נכנס, יכול להיות שאם אתה כהן, אתה נטמע בטומאת מת. כולם שם מתים בתפילה. אחד ושמו אחד, ברוך השם, נגמר. תגיד לי, מישהו פה חי? ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום? בית כברות. אבל שימו לב, כשהחזן אומר, אשר שווה בדרך, עוד אלוך הזה, אשר נגר לו פתאום, פותח את ידיך, כולם. צובעים את הראש, מעלים, מורידים, מזים את כל המלאכים. זרוק פה משהו, נו. שחרר. נגיעים לכסף, רבותיי, זה עובד, זה עובד. לא יעזור לכם כלום, זה עובד. אנשים שומעים כסף, קמים לתחייה. אני אומר לכם, אתה רואה את זה בהלוויות, אתה בא עם קופת צדקה, כולם מתעוררים. אפילו המתים קמים. כסף, אין מה לעשות. רבותיי, איי, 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 אתה מדבר על כסף, זה עובד. רבי נחמן מברסלב, עליו השלום כותב, מי שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו עושר, מנסה אותו בכעס. אם אתה כועס, רוצה לתת לו פרנסה, לא דווקא עושר להיות מיליונר, מחכה לך בפינה איזה חבילה. אם יכעס, יפסיד, ואם ניצח, רוויח. ככה הוא כותב. נו, ששומעים כסף, אולי זה קצת מזיז. אולי זה קצת עובד. אנחנו צריכים עבודה, רבותיי. לא ייתכן שאנחנו בחודש אלול נשארים אותו דבר כמו כל השנה, ונצפה להרגיש אלול, נצפה להרגיש ראש השנה, נצפה להרגיש חגים, נצפה להרגיש את אימת הדין, נצפה להרגיש איזה קרבה לקדוש ברוך הוא, איזה אהבת השם. לא יקרה. לא יקרה לבד. מלחמה כמו במלחמה. במלחמה, רבותיי, אתה לא רואה בן אדם במלחמה, אומר למפקד, שמע, אני רגיל בבית, לשבת במרפשת, לשתות קפה עם סיגריה, אני רגע, אני רגיל לאכול סטייקים. לי, אדוני, אתה נמצא במלחמה, יכול להיות גם יומיים לא תאכל, יכול להיות שבוע גם לא תתקלח. מה? מלחמה משוגע. תגיד לאויב, פוס, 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 מתקלח, פוס. פוס! מה אתה חושב, אתה משחק טטריס? תגיד, אתה נורמלי? לא, זה מלחמה. הוא חכה רק שתובב את הראש, קבל כדור לתוך המוח שלך. אין תזוזה, העיניים שלך כל הזמן דרוכות. אתה במלחמה. חיילים סיפרו לי שאם לא היו שבוע מתקלחים ומחליפים גרביים, אומר, הוא היה מוריד את הגרב מהרגל, אתה מעמיד את הגרב ונשארת לעמוד. הוא גרב, עומד ככה. פישהו פעם אמר, חבר שלו, תגיד, מתי אתה מחליף גרביים? מה, שיטה בדוקה, לא נאמר. זרוק לתקרה, אם נדבק, שם חדש, ואם יורד, לובש עוד פעם. אתה בא לבית, אתה דורק כל התקרה גרביים. ככה הוא חי. הלו, בצבא, היה מצבים שאנשים מורידים גרביים, שאף אחד לא יהיה באזור שהוא הוריד את הגרביים, כן? לא כדאי, לא כדאי, זה גם המסכות של האבך לא יעזרו לך, אח שלי. זה ירחם השם, ישמור ויציל. אתם יודעים מה זה שבוע שלם, הרגל סגורה, תוך נעליים של צבא, זה... זה איסור התמנה מדאורייתא שם. אתה יודע מה זה? אתה לא רוצה, ועוד בקיץ ירחם השם. אתם יודעים איזה גירודים, זה למות. מה, גרד לו עכשיו באמצע מלחמה? פוס, פוס, גרד לי הרגע, שנייה. אין גירודים, אין כלום, אתה במלחמה. אתה כל הזמן עם עין, ואתה רק לתת לו במוח, אני במלחמה. עכשיו אתה מספר לי סיפורים, עכשיו תשמע, אין כך. אין. אתה בתוך מלחמה בן אדם. אתה בתוך מלחמה, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. תדע לך בן אדם, כי תצא מחל למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב, גם פרשת שבוע שלנו. עם רב ממך לא תירא מהם. אל תפחד, בואי נה, תראה כמה צבא יש להם. כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להציליך. הלו, אני שם. רבותיי, אם אתה רואה את העץ הרע גדול וענק, איך אני יכול? חוץ מה, אני פה, אתה לא לבד. רבותיי, אנחנו לא לבד. המלחמה הזאת היא לא שלך בלבד. הקדוש ברוך הוא עוזר לך. רק תרצה לצאת. ואתה מקבל סייעתא דשמיא.
תסכים עם עצמך. אני לדודי, תן תעני שלך לדודי וכבר דודי לי. אני תמיד שואל את השאלה הזאת, תגיד לי, מה אני יכול לתת לשם? אני לדודי. איך סיפר לי, נריה שיהיה בריר, סיפר לי, אומר לי, כתקופה לא עבדתי, אז הילד ראה אותי שאני רוצה לצאת לעבודה ורוצה שאני אהיה בבית. אומר לו, אבא, אל תלך לעבוד, קח 70 שקל. אתם מבינים? ילד בתפוסה שלו, הוא עשה רפת זה הרבה זמן, 70 שקל זה הרבה כסף בשביל ילד. אז הוא חושב, אני אעזרים 70 שקל. מה אחד הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה יודע מה? לפי 5 שקל. מלאכים מסתכלים, תגיד לי, מי זה המפקר הזה שם למטה? זה כן הקוקייה, מה זה הדבר הזה? השם, אני אתן לך, אתה תיתן לו? אף אחד לא יכול לתת לו כלום, כי הקדוש ברוך הוא לא בעל חיסרון, הוא רק משפיע. הרבה שואלים אותי, הרב, למה אומרים ברוך אתה השם? ברוך, ברוך את, למה השם זה זכר, הנקבה? שאלה יפה. שאחר צריך לשחוק גוד הגוף או דמות הגוף? הקדוש ברוך הוא נקרא זכר, אתה, בגלל שזכר זה משפיע, נקבה זה מקבלת. הזכר הוא משפיע, מכיוון שהוא רק משפיע, הוא נקרא אתה. אבל אתם צריכים להבין, ברור העולם לא צריך מאף אחד כלום. אם תצדק, מה תיתן לו? כולם צריכים לו והוא אינו צריך להם. הוא לא צריך אף אחד. אף אחד לא יכול להוסיף לו פיפס, כי הוא לא בעל חיסרון. אז אני לדודי, חזק וברוך, מה אתה יכול לתת אח שלי? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? פעם פרסי ועיראקי עשו שידוך. הפרסי יש לו בת, והעיראקי הביא את הבן שלו. באים להתחתן, אומר לו העיראקי לפרסי, תכתוב תקשיב, אני נותן חתונה, אני מביא צילומים, אני מביא סמלת קלה, אני מביא אולם, אני מביא זה, אני מביא תזמורת. מה אתה נותן? אומר לפרסי, אני אתן לך קבלה. זה מה שאני, אני נותן לך קבלה. זה מה שאתה תקבל. מה אתה רוצה לקבל? מה אני יכול להביא לך? תגידו לי אתם, מה אתה יכול לתת לך? ספר לי. כלום! מה כזה הוא רוצה מאיתנו, כן? תן לי את הלב שלך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. את זה אתה יכול לעשות? מה זה על לבביך? בתוך לבביך, מה זה על לבביך? אם זה יהיה על הלב, זה שווה משהו או לא? אני שואל אתכם שאלה. לא שווה גרוש. בתוך לבביך, צריך להיות בפנים. אומר הבעל שם טוב, מה זה על לבביך? גם אם אתה חושב שאתה לא יכול לסך דברים בפנים, שים אותם על הלב. שיהיו מונחים על הלב. יום אחד יהיה חור קטן, יהיה פתח, הכל ייכנס פנימה. הרבה פעמים אדם אומר, תשמע, אני בא לשיעורי תורה כבוד הרב, זה לא מזיז לי את היצר, יש לי יצר גודזילה, שוגע. בוא לשיעורים. אח שלי, יהיו דברים על הלב, בסוף יהיה חור, וכל מה שלמדת, ייכנס פנימה. אתה צריך לדעת. את צריכה לדעת, אני צריך לדעת, אנחנו צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, עליו נאמר אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אין מצב בעולם שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. אם אתה אומר דבר כזה, אתה מדבר לשון הרע לקדוש ברוך הוא, שחלילה השם יתברך הוא עושה עוול. לתת למישהו להתמודד עכשיו, אם אני אקח אותך עכשיו, אני שם אותך בתוך כלוב ולחם עם אריה. אני פרא אדם, אני רוצח. אין לך סיכוי אחד למיליון, מי שיכול לחם עם אריה? אתם יודעים לך, אריה מרים את הבן אדם, זה כמו שאתה מרים כיסם. זה מטורף, הכוח שלו הוא אימים, מה אתה מולו? שים בן אדם מול דוב גריזלי שעומד על שתיים, הגובה שלו הוא 3 מטר. הוא עושה לך, נהנו על נטילת לולה, מה הלאה, אח שלי, כאילו, הוא נותן לך חיבוק, אתה שומע, לילה טוב. כאילו שינה הרווח שלי, זה שנת נצח. יש היגיון. רבותיי, בורא עולם לא נתן לאדם ניסיון שלא יכול לעמוד בו, וראה מפרשת שבוע שלנו. בואו תיקחו דוגמה, בזה אני מסיים. השם ייתן לך ניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. הוכחה מפרשת שבוע שלו. מה כתוב פרשת שבוע? פרשת אשת יפת תואר. מה כתוב שם? כי תצא למלחמה על אויביך. וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, ואהבת אל תוך ביתך, וגילך את ראשה, ועשית את ציפורניה, וסירה את סמלת שביה מעליה. וישבה בביתך ובחתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה. סיפור אגדי. קודם כל בואו נעשה חשבון, רבותיי, מי היה יוצא למלחמה? על איזה תקופה מדובר פה? תקופה של משה רבנו. בסדר? תקופה של משה רבנו, רבותיי, מי יוצא למלחמה? איזה אנשים? מה אתם חושבים? חיילים ששרים לך היום?
בנו למילואים, חשבנו עושים חיים. אתה חושב שאת זה משרים? נתנו לנו ווזי ואוכל ווזווזי? לא, אח שלי. שם לא הגיעו חיילים כאלה שבאים לעשות כייף. שם מי שהגיע למלחמה, רבותיי, בזמן משה רבנו, זה אנשים שלפני שהיו מכנסים למלחמה עושים סלקציה, ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר הרס אישה? מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו? מי האיש אשר נטע קרב ולא חיללו? ובסוף, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב אל ביתו ולא ימס את לבב אחד כלבבו. חז"ל, מה זה מי האיש הירא ורך הלבב? ירא ורך הלבב מעבירות שבידו. איזה עבירות? צח בין תפילין של יד לתפילין של ראש. רבותיי, מדבר באחד שמניח תפילין. אבל בטעות הוא דיבר, והוא גרם לברכה שאינה צריכה, הוא צריך לברך עוד פעם על הראש. תחזור הביתה. אתה לא בא למלחמה. דיבר בין השתבח ליוצר. משה, לך, אתה לא בא למלחמה. זאת אומרת, מי שמגיע למלחמה, רבותיי, זה קדושי עליון. ותקופה של משה רבנו, זה כולם מלאכים. רבותיי, תראו לעצמכם במלחמה, בבא סאלי, הרב כדורי, מרן הרב עובדיה, אני יודע, רבי יעקב אבו חצירא, הבן איש חי. הם מגיעים למלחמה, והתורה אומרת להם, כבוד הרב, ראית בשבעה יש עטיפת תואר. מה עושים הגויים? מביאים את הנשים שלהם, אפילו הנשואות, מייפים אותם ביותר כדי למשוך את עיניהם של ישראל באמצע המלחמה לזה, הם יהיו עסוקים בזה ואז הם יהרגו אותם. זה היה השיטות שלהם. אומרת התורה, ראית דבר כזה במלחמה? אתה רואה שוודית? טוב, אני לא יכול להסתכל אפילו על האויב. איזה אויב? תגיד לי, תראה, ברוך שלא חיסר בעולמו כלום. ברא בו בריאות טובות לענות בהם בני אדם. תסתכל מה הולך כאן. אומרת התורה, תקשיב טוב. קח אותה! גויה! קח אותה! אתה רוצה אותה? קח אותה! אבל היא נשואה! מה כתוב שם? וראית בשביעה אשת, אומרים חז"ל, אשת אפילו אשת איש. קח אותה! אני מתירה לך, קח. רק תעשה לה את הסדר שהתורה אמרה. תחתן איתה, מדובר בן אדם נשוי. תראו לעצמכם רבותיי, אדם כמו בסדר גודל, כמו הבן איש חי, חוזר הביתה. שלום אשתי, תכירי, זו סבטלנה. היא האישה החדשה שהולכת להיות ביחד איתך, בבקשה תעריכי אותה. אני תולה אותה היום. אתם חושבים על זה? על מי התורה מדברת כאן? רבותיי, והשאלה נשאלת, איך יכול להיות שהשם יתיר דבר כזה? תגיד לי, אתה רציני? אתם יודעים מה התשובה? אומרים חז"ל, ראה הקדוש ברוך הוא שאם לא יתיר לאדם את הדבר הזה, ייקחנה באיסור. אמר התורה, הקדוש ברוך הוא מוטב שיקח בהיתר ולא באיסור. מה אתה רואה פה? שהתורה אוסרת משהו שאדם לא יכול לעמוד בו? כן או לא? ירד הקדוש ברוך הוא לסוף דעתו של אדם וראה שהוא לא יכול לעמוד בזה. קח אותה. קח. טורף, אה? מעולם לא ציווה. כך כותב בספר שערי העבודה לרבנו יונה, זכותי הגדול בכל ישראל. מעולם לא ציווה הקדוש ברוך הוא אפילו על האבות הקדושים ניסיון שאינם יכולים לעמוד בו. שהוא ציווה על אברהם להקוד את בנו, הוא ידע שזה יש לו כוח לעמוד בזה. ואם היה יודע שאינו יכול לעמוד, לא היה מנסה אותו בזה. שמעתם? כן. לפום, שימו לב ללשון הגמרא, איך הגמרא קורא לזה? בלשון של משל, לפום גמלה שיחנה. אתם יודעים מה זה? לפי גודל הגמל, כך גודל המסע ששמים עליו. אחד בא עם סמי טריילר, מישהו אומר, תגיד, אני יכול לשים על זה ארון, זה יסחוב? אם אתה קוקו, ארון? זה אפשר לשים את כל הארונות של המדינה לנסוע. מה אתה, השתגעת? ותדעו לכם, כל אחד בשמיים גם מתאבל לפי כוחו. יכלת יותר. הגמרא במסכת כתובות, מה ידעה וללמד לא עבד, הוא יכל לעשות יותר, על זה הוא נתבע. תראו לעצמכם רבותיי, רכב, סמי טריילר, פול טריילר, שתי קרונות יש לו. אתם יודעים כמה כסף זה לוקח דלק? זה אחד לאחד. כל קילומטר, ליטר. תראו לעצמכם, הוא נוסע לאילת, 600 קילומטר, 450 קילומטר, תעשו לעצמכם 450 ליטר, כמה כסף זה? הוא השתבח שמו לעד, בן פורת יוסף. הוא מגיע עד אילת, מי אומר למישהו, תשמע, תוריד את זה. מה הבאת? קופסת גפרורים, תוריד אותה. מה? אם סמי טריילר עד פה עם קופסת גפרורים, אללה, היית מעיף את זה מהבית עם רוגת ראי המעבול. קופסת גפרורים עולה חצי שקל, באת לי, בזבזת 600 ליטר בשביל קופסת גפרורים. אתה מטורף! איפה הבלאי של האוטו, איפה הביצוחים, איפה? משוגע! רבותיי, אדם יבוא לשמיים? הנחתי תפילין. תראה איזה בולדוזר זה, זה יאכל להניח תפילין לכל המדינה. הוא הניח תפילין? מה עשית עוד? זה מה שיכולתי.
תעשה מתרלה. אתה יודע מה יכלת לעשות? יכלת להחזיר חצי עם בתשובה, יכלת לשמור שבת, להניע תפילין, לעשות את כל המצוות, לא חסר לך כלום, למה לא עשית? רבותיי, קיט את זה. 30 יום האלה, לא 30, 30 יום זה עד ראש השנה, ואחרי זה עוד 10 ימים, רבותיי, לתת פייט, לתת מלחמה, לצאת מהשגרה, לשנות את הכיוון שלנו לכיוון אחר לגמרי. לא לשכוח את מה שאנחנו לומדים, לקום מהספר עם החלטה, אני רוצה לקיים את מה שלמדתי פה, אני רוצה לזכור את מה שלמדתי, אני אחזור ואשנן, ושיננתם לבניך ודיברת בם, ברב מסכת בבא מציע, ושיננתם שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, שאם שלך אדם אל תגמגם ותאמר לו, אלא אמור לו מיד, שאל לך הלכה, בום, שר תדע את ההלכה, לא, שלא כל אחד עכשיו, כל אחד יבוא, מי שישאל אותו שאלה ישר יענה לו, לא משנה, עניתי לו. מה ענית לו? לא משנה, עניתי לו. מה ענית לו? ענית לו הפוך. צריך להיות אחריות, שתדע את ההלכה באמת. אבל שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, שאם ישאלך אדם אל תגנגן ותאמר לו, אלא מיד אתה שולף, מחודדים בפיך, ואתה אומר לו. כך צריך להיות. מאידך צריך גם להיזהר, לא להגיד דברים שלא צריך לומר. ובזה אני אסיים. אם כבר דיברתי על זה, אני תמיד יודע שאם אני מדבר על משהו, כנראה שהשם רוצה שאני אדבר עליו, אז אני אסיים בזה. יש לפעמים רבותיי שבן אדם שואלים אותו שאלה בהלכה ויש לו חוש הלכתי. יש כאלה שלהם את החוש ההלכתי. תגידו, הלכה זה חוש? צריך לדעת. מה אתה עונה? זה בסדר, זה בסדר. אני אומר לך, זה בסדר. עליי, עליי. מה עליך? מה אתה נהיית לי? מי אתה? אתה יודע הלכה? אתה יודע את הדין? למה אתה עונה? תגיד, לא יודע. אין תשובה בעולם טובה כמו תשובה שנקראת לא יודע. אף פעם אתה לא טועה. לא יודע. מישהו יכול להגיד לך אחרי זה משהו? אל תגיד דברים שאתה לא יודע. לעולם ללמד אדם יש לו לומר, איני יודע, לא יודע. אתם יודעים, אפילו רשי, בגמרה או בחומש, שמתם לב, יש מלא פסוקים שהוא לא מבאר אותם בכלל. י' ג' פתאום י' ד' י' ת' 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 הוא לא מתחפרש, פתאום הוא קופץ לעוד 10 פסוקים הוא מסביר. יש פסוקים שהוא מסביר ואומר, דבר זה איני יודע מה. גם בגמרה, לפעמים הוא מדלג לך על מלא דברים קשים מאוד, הוא לא מדבר. פתאום הוא מביא איזה קטע, דבר זה אני יודע מה, בשמה רשי כתב את זה, תגידו לי. הוא יכל להסתיר את זה שהוא לא יודע. הוא לא היה כותב כלום, אף אחד לא יודע שרשי לא יודע. רשי רצה ללמד אותנו, תשמע, אפילו שאני רשי, רבי שלמה יצחקי, הגדול והענק, שיודע אפילו את שם המפורש, יש דברים שגם אני לא יודע. ואני יודע להודות, להגיד לא יודע. כל החומר אתה, תגיד לא יודע. הגאון מווילנה שואל, תשמעו, אני מסיים בזה. גאון מווילנה שואל, כתוב בתורה פעמיים לא תרצח. פעם אחת כתוב לא תרצח עם פתח תחת הצדיק, פעם אחת כתוב לא תרצח עם קמץ תחת הצדיק. שואל גאון מווילנה, תגיד לי, מה זה לא תרצח פעם בקמץ פעם בפתח? מה זה קשור להיות? למה? אומר, יש גמרא במסכת סנהדרין על הפסוק, כי רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה. מה זה רבים חללים מפילה, אומרת הגמרא? זה תלמיד חכם שלא הגיע להוראה ומורה. הוא לא הגיע להוראה, הוא לא יודע לראות הלכה. הוא למד גמרא, לא... אבל הלכה הוא לא יודע. רבים חללים מפילה. הוא הפיל הרבה חללים האנשים האלה שעונים ולא יודעים את התשובה. מה זה הפילה מלשון נפל? נפל, מה זה נפל? יצא לפני הזמן, נכון? גם הוא עוד לא הגיע לזמן והוא הורה. רבים חללים הפילה. אז יש הרבה כאלה שמה שהם לא יודעים את ההלכה ואומרים. רבים חללים הפילה. ועצומים כל הרוגיה, אומרת הגמרא, מי זה? זה תלמיד חכם שהגיע להורה ואינו מורה. הוא יודע את ההלכה והוא לא אומר. הוא לא מלמד. עצומים, מה זה עצום? מלשון עוצם פיו. שותק. אומר הגאון מבין, עכשיו תבין מה זה לא תרצח בפתח, לא תרצח בקמץ. יש אחד שרוצח בקמץ, הוא סוגר את הפה, הוא צריך לפתוח והוא סוגר. הוא צריך ללמד והוא לא מלמד. יש אחד שרוצח בפתח, הוא פותח את הפה שהוא צריך לסגור אותו. אתה לא יודע, אתה לא מבין למה אתה מדבר? סתום את הפה. יש שתי סוגי רוצחים. אבל אנחנו צריכים לדעת. אני צריך ללמוד לשתוק. אני צריך ללמוד לדבר. מתי? תדבר כשצריך לדבר. אל תדבר כשלא צריך לדבר. רבותיי, כל צריך להיות מכוון, זאת אומרת, אני צריך להיות ממש מהונדס לפי מה שהתורה רוצה. לא לפי מה שאני רוצה, לפי מה שבא לי, אלא לפי מה שהשם אומר, לפי מה שההלכה אומרת. מי שחי על פי הלכה, רבותיי, יצר הרע בדל המנו. תדעו לכם. אני אומר לכם, מי שחי על פי הלכה, יצר הרע לא יכול להתעסק איתו. אבל אדוני, כתוב בהלכה לא כך. הפוסקים אמרו אחרת. אומר לכם, מי שלומד הלכה, הלכה מביאה יראת שמיים, זה בדוק. אתה רואה פתאום מילים של הבח, מילים של השולחן ערוך, מילים של הטור, מילים של הטז, מילים של הגן אברהם, אתה רואה דברים, אתה אומר, וואו, אתה משתגע, אתה מקבל מזה יראת שמיים, אתה רואה מילים, אין, אי אפשר לבטא את זה במילים, אם אתה לא נכנס בתוך הדבר הזה. לכן רבותיי, ראש השנה מתקרב בצעדי ענק. באמת, בואו נצא מהשגרה. בואו נתכונן לשנה הרבה יותר טובה מהשנה הזו שעברה עלינו. עברנו שנה קשה מנשוא.
אתם יודעים, היום בצהריים חשבתי מה עבר עלינו השנה, אני מזדעזע. כמה טבעו אנשים בים, בבריכות, כמה תינוקות טבעו בבריכות, כמה ילדים נשכחו במכוניות, כמה אנשים נהרגו בתאונות, כמה אנשים נהיו חולים שהיו בריאים, כמה בתים התפרקו. מה אתם זוכרים? היה לנו במוצאי יום העצמאות שנהרגו אנשים שם באלעד על ידי שרים מחבלים עם גרזינים. אתם זוכרים בבני ברק מסכן, ההוא עובר ברחוב והוא יורה בו המחבלים עם בח שמה. עברנו שנה קשה. הבעיה שאנחנו כבר לא מרגישים, אנחנו הפכנו להיות אוטומטיים. וזה נראה לנו כמו לפני 200 שנה. תגידו את האמת, מתי נראה לכם זה שהרגו את המחבלים עם בח שמה עם הגרזינים באלעד? נראה שעברם זה מזמן, שמו איזה 10 שנים. חבר'ה, זה היה עכשיו. עכשיו, יום העצמאות זה היה עכשיו. פחד! אנחנו רוצים שנה יותר טובה, אנחנו רוצים לגשת לשנה הרבה יותר טובה. איך זה, עושים את זה? משנים את המעשים. תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה בעולם, יעבירו רוע הגזרה מעלינו, מעל עם ישראל, יאמר די לצרותינו. שלחנו משיח צדקנו, זכו אותנו למלא את החודש הזה בתורה, בירת שמיים, בעבודת השם תאורה, אמן, כן יהי רצון. חזקו וימצאו רבותיי. שנייה אחת. ראש השנה מתקרב, החגים מתקרבים. רבותיי, אנחנו בעזרת השם הולכים לחגוג, לשמוח, לרקוד, לאכול, לשתות, לשמוח. ויש משפחות שחלילה אולי ישבו ליד השולחן ויאכלו את הלחם שלהם עם הדמעות שלהם. רבותיי, אנחנו לא יכולים להיות אכזרים. אין דבר כזה. אין דבר כזה בעם ישראל. עם ישראל בישנים רחמנים וגומלי חסדים, זה הסמל שלנו. אני מבקש שכל אחד יכניס יד לכיס וידע לעצמו. תשובה, תפילה וצדקה מעבירים רטרו הגזרה. אמר רבי עקיבא מסכת שבת, גדולה צדקה שמצילה ממוות, ולא רק ממוות משמיטה משונה, אלא אפילו ממיטה עצמה. רבותיי, תראו לכם, אין בעולם. במקום לחכות בתורים, במיונים, בתשלומים לרופאים, בתשלומים לכל מיני שטויות, רבותיי, 500 שקל סל למשפחה לעזור. רבותיי, אנחנו חייבים את זה לעצמנו. אני אמרתי לכם שבוע שעבר, הראשון שלוקח זה אני. אני לא נאה דורש ולא נאה מכם. קודם כל אני, לפני שאני מבקש מכם. אני מבקש שכל אחד יכניס לה לכיס ויעזור לעצמו, לא לעניים. תעזור לעצמך, אח שלי, שתצא זכאי בדין. תעזור לעצמך שיהיה לך הצלחה בדברים שאתה רוצה. אתה רוצה זיווג, אתה רוצה פרנסה, אתה רוצה ילדים. אח שלי, שים יד בכיס ותוכיח לקדוש ברוך הוא שאכפת לך מאחרים כדי שאכפת לו ממך. כל אחד מאיתנו, אני מבקש רבותיי, סל 500 שקל. כל אחד ירים יד, אומר הרב, אני לוקח סל, אני רוצה לעזור למשפחה לחג. אני לא רוצה לשבת בבית נוח ואחרים סובלים, מסכנים, אוכלים לחם דמעה. מי מרים יד רבותיי ומצטרף למיזם הזה שאנחנו עושים אותו כל שנה בפסח וגם ברך ראש השנה. נתנאל, השם ייתן לך משאלות לבך, טובה ולך שפע, שפע, עד בלי די. כל השם תפנה תסכים לצליח דוד חניה, רבי דוד חניה, השם ייתן לך משאלות לבך, לטובה ולך כאשר תעשה תצליח. עוד מי רבותיי לוקח סל, סל למשפחה, להחיות אותם והשם יחיה אותך. עוד מי? לא לפחד רבותיי, לא לפחד, זה כסף שמציל אותך וחוזר אליך בענק. מי זוכר רבותיי? ונתנו ונתנו, מהסוף להתחלה, מהתחלה לסוף. עוד מי? אני בדרך כלל שונא להיות נודניק, אבל רבותיי בדברים האלה אני חושב שאם אני לא יהיה נודניק אני עובר על לא תעמוד על דם רעיך. יכול להיות שעל מי מאיתנו יש איזו נקודה קטנה שחס ושלום צריך לקרות לו משהו וזה יכול להציל אותך. אני אומר, אני צריך להיות נודניק בכל הכוח ולבקש, אדוני, תעזור, אל תפחד, זה חוזר. מי רוצה לקחת, גם בעזרת נשים, אני רוצה לקחת, רבי מנשה, השם יתרחם ושלום תמחה לטובה ולך, הצלחה בכל מכל כל, בי אוריאל, השם יזכה אותך לכל הישועות, לזיווג הגון, בית נאמן ישראל, והצלחה מרובה, כל העניינים מסביב בעזרת השם יתברך, אני בתורה בירת שלמה לתורה, עוד מי, השם יתן לך משאלות לבך לטובה ולך, 200 שקל, השם ייתן לך משאלות לי בכלל לטובה ולברכה. גם מי שרוצה לקחת חצי סל, הרב אני לוקח חצי סל, ויחד, אני יודע, מי שקשה לו, אני אומר לכם תתאמצו, אני אומר רבותיי תתאמצו, אתם תראו שזה משתלם. מי? מי עוד? השם ייתן לך משאלות לי בכלל לטובה ולברכה, הצלחה בכל מכל כל, עוד מי? אני נודניק, אבל לא מספיק בכלל. יש עוד מישהו? טוב, אני ניסיתי, אל תגידו לי בחיים שלכם שאני לא ניסיתי, אף אחד לא יבוא אליי בשמיים וצעק עליי, הרב למה לא צעקת עליי יותר, ואני בטוח שזה יקרה. אני אומר לכם חברים, תיתנו את דעתכם על מה שאני אומר, ואני מדבר שיא רצינות, זה משהו שהוא ממש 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 חובה על כל אחד, זה לא סתם איזה, זה חובה, שתדעו את זה, צריך להתאמץ בזה, והשם יעזור לכל העוזרים, ויעזור גם לשאינם עוזרים,
שיעזור להם, שייתן בליבם, שיבינו את גודל המעלה של הדבר הזה, ובעזרת השם, מי שלא עזר, שהשם יעזור לו, שיהיה לו בעזרת השם כוח לעזור, וייתן לו את היכולת לעזור, וכל מי שעזר, כזו יכול לזכה אותו, שלא יזדקק בחיים לתנות בשר ודם, ולא לדעת הלוואתם, תמיד מן הנותנים ולא מן המקבלים. רבותיי, עוד פעם, הספר יצא לפני שבוע. אני אגיד לכם את האמת, אני קצת פגוע. חשבתי שאני כל כך אקבל פידבק מהאנשים, אני כל כך תורח, הרב, חיכינו לספר. זה קנה ספר אחד, ההוא. רבותיי, ככה מקדמים ספר? אתם ראיתם במקומות אחרים איך מקדמים ספרים שהרב מוציא? כולם עפים על זה, הרב, תן לי, אני אמכור. אני לא יודע למה אני לבד במערכת. אני באמת שואל את עצמי, רבותיי, זה לא שלי, זה שלכם. אני לא עשיתי את זה למעני. אני עושה את זה בשבילכם, בשביל הציבור. כל אחד צריך להגיד לי, הרב, אני לוקח 10 ספרים, עליי 10 ספרים, אני מוכר אותם. אתה מקבל את הכסף. רבותיי, אנחנו, זה ספר חדש, בהשקה, הוא צריך עכשיו היה להיות באוויר, כל הספרים שעשינו בשנייה. אני לא יודע, אני כל כך מיערנו ואמרנו, אנשים כל כך ישמחו. אני מתפלא מאוד, למה זה לא תופס צעוצה, רבותיי. אני בטוח שמי שקרא, מישהו קרא מחלק מהספר הזה, ירים את היד שלו, יגיד לי, זה היה בסדר? זה נתן איזה משהו, מישהו קיבל איזה, קצת איזה זווית בראש, להבין על מה מדובר. רבותיי, אני אומר לכם, זה לא סתם, זה משהו שיכול לתת, אתמול בלילה, שאלו את הבן שלי, הרב שמול, הגעתי לאיזה מקום, הרב, תגיד לי, איזה רב אתה, הוא אומר לי. אמרתי לו, זה רב אני. אני מפה על זה, שאתה, מספר לי שיש לו, הוא לא מסתדר עם אשתו וכו', טק טק דיבורים, זה, אמרתי לו כך. אמרתי לו, תבוא, אני רוצה לדבר עם אשתך. היא באוטו, אני אבוא, אני אדבר איתה, אני אגיד לה שתבוא למשרד ונדבר עם שניכם. אז הוא אומר, לא, הלכתי אליי, לא נעים לה, היא לא צנועה. אמרתי לו, אוקיי, תן לי את הטלפון, אני אדבר איתה מפה שהיא באוטו. אמרתי לה, גברת, אני רוצה שתגיעי עם בעלך ביחד, אני אדבר עם שניכם. הרב בטח, אני אוהבת אותך, דקום אני שומעת אותך, אתה לא מבין, כפר עליך. הוא שלא תשאיר לי עוד מהצרנדה באוזן. אמרתי לה, תקשיבי, תבוא עם בעלך, מה שתגיד. נתתי להם את הספר, אמרתי, תלמדו בו ביחד. נתתי להם את הספר מהאוטו שלמדו בו. היום התקשר לבן שלי הרב שמואל, אומר לי, למדנו ביחד, אתה לא מאמין. הרב, פתאום הבנו דברים אחרים. הרב, נהיה לנו יותר שקט בבית, מפעם אחת של קריאה. אתם לא מבינים, זה הצלת נפשות של ממש. אני אומר לכם, אני יושב במשרד עם זוגות, וכואב לי הלב כבר לשמוע את המצבים הנוראים הללו, כמה רוצים להתגרש, שפשוט מזעזע עם ילדים באמצע, ואף אחד לא. זה נהיה כבר אפתיות, לא אכפת להם. כמה שאני מנסה לדבר על הלב, יש כאלה אטומים. חבר'ה, זה הצלת נפשות של ממש. אני מבקש שכל אחד, אל תשלם עכשיו, תשלם אחר כך, קח את 10 ספרים, בוא לאחותך. מי לא ירצה לקנות כזה ספר? מי נשוי לא ירצה דבר כזה? לשבת ללמוד בדבר כזה, 50 שקל זה אפילו לא בדיחה. אמינו לי, זה לא בדיחה. שכל אחד יעשה מאמץ. רבותיי, אני רוצה לראות ידיים. לקחת, אל תשלם לי, קח. אחרי החגים, לא יודע, תמכור את הספרים, תדאג באזור שלך. רבותיי, מה זה למכור את הספרים? אני אומר לכם, זה בדיחה. זה בדיחה. הרב יגאל אומר לתלמידים שלו, כל אחד לוקח 100 ספרים, הם כמו אריות, לוקחים, יש לו חיילים. אני לא יודע למה אני תמיד צריך להיות בודד מערכה, אני מחכה לראות את הפידבק שלכם, מבקשים מהאנשים שלח סרטונים אחד לשני. למה זה לא קורה? חברים, למה זה לא קורה? הסרטונים שלנו לא נופלים מאף אחד. ואני אומר לכם, לא נופלים מאף אחד, אנחנו יכולים היינו להיות באוויר ברמות הכי גדולות שיכולות להיות. אבל מה לעשות שכל אחד בא לשיעור והולך הביתה, גם בבחינת הזה שאנשים לא מגיעים פה, מישהו זה אכפת לו, זה כואב לכל אחד בעניין, למה אתה לא מרים טלפון לחבר, בוא איתי לשיעור, בוא, למה אתה לא מגיע, תגיע, הרב מגיע, אנשים מגיעים, תגיע. רבותיי, חודש שלול, אני ציפיתי שבחודש שלול פה יהיה פייט, יהיה מלחמה, כי תצא. לצערי, אני לא יודע למה זה לא קורה, כי אנחנו קצת יושנים. אז מה שאני מבקש זה, רבותיי, באמת שכל אחד ירגיש אחריות. בואי נה, זה לא שלי, רבותיי, רב בלי תלמידים זה לא רב, זה כלום. התלמידים עושים את העבודה הגדולה והיפה, ולכם יש את החלק הגדול. רבותיי, אין לכם מושג, אין לכם מושג כמה זכויות אפשר לצבור. אדם לא יכול לצאת בדין זכאי בחלומות בלילה, אין דבר כזה. אין כוח בעולם כמו זיכוי רבים שאדם יצא זכאי בדין. אין דברים כאלה. אתם יודעים מה זה בן אדם שבנה משפחה אחת שלא התגרשו, יש לכם מושג? אז יש לכם את ההזדמנות הזאת, רבותיי.